פרשת השבוע, פרשת דברים, שנת תשע"ו, השבת נקראת כאן שבת חזון, על שם ההפטרה שנקרא בשבת זו חזון ישעיהו בן אמוץ. השבת התאריך הוא תשעה באב. הגמרא במסכת תענית דף כ"ט אומרת הגמרא, תשעה באב שחל להיות בשבת, וכן ערב תשעה באב שחל להיות בשבת, אוכל ושותה כל צורכו ומעלה על שולחנו אפילו כסעודת שלמה בשעתו. השבת הזאת, שבת תשעה באב, וכן בשנה שתשעה באב חל ביום ראשון, וערב שבת הוא ערב תשעה באב, ושבת קודש הוא ערב תשעה באב. אומרת הגמרא, יכול לאכול כל צורכו ומעלה על שולחנו אפילו כסעודת שלמה בשעתו. בספר שיחות של רב אייזיק שר בחלק א', בסוף הספר יש לו כמה וכמה מאמרים על ענייני שבת קודש. במאמר האחרון שלו הוא מדבר על תשעה באב שחל להיות בשבת. שואל רב אייזיק שר, הגמרא נוהגת איתנו בעין נדיבה שבשבת הזאת יכול לעלות על שולחנו אפילו כסעודת שלמה בשעתו. נו, מי שרוצה לדעת מה זה סעודת שלמה בשעתו, יש בנביאים את הפירוט של התפריט של סעודת שלמה בשעתו. על השולחנות שלנו אין מקום להכניס את מה שיש בסעודת שלמה בשעתו. וחז"ל אומרים, שבת הזאת, בן פורת יוסף, סעודת שלמה בשעתו. מצד שני, כתוב בחז"ל שבערב תשעה באב אדם צריך להרגיש כאילו מתו מוטל לפניו. בערב תשעה באב ההרגשה צריכה להיות כאילו מתו מוטל לפניו, דהיינו הוא נמצא בבית, נפטר לא מת, עדיין לא פינו את הנפטר, בערב או אחר הצהריים יהיה לוויה והנפטר נמצא בבית. אתם יודעים איזה הרגשה זה שאדם נמצא עם מת בתוך הבית, קרוב משפחה שלו, שאף יהודי לא ירגיש את ההרגשה הזאת. נמצא מת בתוך הבית, זאת הרגשה שצריכה להיות בערב שבת, לא בערב שבת, בערב תשעה באב. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, לא בלשונו של רב אייזיק שר, ניקח את זה ללשון שלנו. אדם הלך לישון בערב שבת, ברוך השם, בגיל זקנה ושיבה, בגיל 110 שנים, הלך לישון ולא קם בבוקר. לא קם. היו דברים מעולם שאנשים הלכו לישון ולא קמו. נו. קרה בשבת, ליל שבת זה קרה. ליל שבת זה קרה, ומה ההלכה? מורידים אותו מהמיטה, שמים עליו כיכר או תינוק, מורידים אותו מהמיטה, שמים אותו על הרצפה. הוא מונח על הרצפה, מכוסה בטלית, עכשיו מחכים למוצאי שבת שיוכלו לקבור אותו. נו, שבת בבוקר, שעה 11, יושב שם הבן, אבל, אבא גר אצל הבן שלו, ואבא נפטר, הוא יושב שם ליד האבא, בא אליו אשתו, אומרת לו, יעקב, יש השבת צ'ונט משהו מיוחד. מיוחד הצ'ונט השבת, יש שם סטייק מספר 4, ביחד עם חמינדות, ביחד עם תפוחי אדמה, גם שועית, גם ארבס, גם גריסים, משהו השבת הצליח מיוחד. לשים לך צלחת? יש למישהו תיאבון? יש לך מת שם בדירה, מכוסה, אבא שלך מכוסה, בא אשתך אומר, בוא תאכל סטייק מספר 4, יש למישהו תיאבון לאכול? שואל רב אייזיק שר. חז"ל אומרים, שבת הזאת אתה יכול לאכול כסעודת שלמה בשעתו. אתה יכול לאכול, זה תקוע לך בגרון. איך יכול? ערב תשעה באב. איך יכול להיות לאכול כסעודת שלמה בשעתו? איך יערב לחיכך? שואל רבי יהודה הלוי.
איך יערב לחיקך מטעמים בערב תשעה באב? בא מתחשק לך לאכול בכלל? מותר לאכול כסעודת שלמה בשעתו. נו, זה, איך אומרים בלשוננו, לועג לרש. אומרים לבן אדם שיש לו בעיות בוושת, אתה יכול לאכול כמה שאתה רוצה. מה, לא נכנס, מה? אני יכול לאכול כמה שאתה רוצה, מה? אתה נמצא בערב תשעה באב, סעודת שלמה בשעתו? טוב, זו השאלה. ואת השאלה הזאת הזכרנו גם בשנה שעברה, בערב תשעה באב, כי בדיוק היה כמו השנה ששבת היה תשעה באב, ודיברנו על העניין הזה. בשנה שעברה הלכנו בכיוון אחר, והשנה בעזרת השם בסייעתא דשמיא נלך בכיוון אחר לגמרי. אני רוצה לפתוח בסייעתא דשמיא בדברי הגמרא במסכת מגילה בדף ה'. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, רבי נתן נטיעה בפורים. רבי נתן נטיעה בפורים, מכאן הגמרא מבוצעה להביא ראיה שמותר לעשות מלאכה בפורים. ורחץ בקרונה של ציפורי בשבעה עשר בתמוז. רבי בשבע עשרה השנים האחרונות לחייו, אומר המדרש רבה בפרשת ויחי על הפסוק ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, אומרים חז"ל במדרש, גם רבנו הקדוש נשיא ישראל גר בציפורי בדיוק 17 שנה, וחז"ל עושים שם הגבלה בין יעקב אבינו לבין רבנו הקדוש. ורחץ בקרונה של ציפורי בשבעה עשר בתמוז. קרונה של ציפורי זה מי מעיינות שהיו בציפורי, זה לא היה איזה רחיצה נסתרת אלא רחיצה במעיינות, כולם ראו, כולם היו שם, זה היה דבר שמגולה לכל, כולם ראו שהוא התרחץ בשבעה עשר בתמוז. מה זה בא ללמד אותנו? הגמרא רוצה להוכיח מכאן ראיה, שמה? שהנה יש לך ראיה שמותר להתרחץ בשבעה עשר בתמוז, שבשבעה עשר בתמוז לא נוהג איסור רחיצה. הראיה שרבי התרחץ בשבעה עשר בתמוז. הגם כידוע לכולם שהמשנה ברורה, מביא בהלכות תשעה באב שאנחנו נוהגים, כך הוא אומר, שבעל נפש ראוי שיחמיר על עצמו, כך הוא מביא בשם הרמב"ן והגאון מווילנה, שבעל נפש יחמיר על עצמו לא להתרחץ בכל התעניות, כך הוא מביא הנהגה של בעל נפש בכל החומרות שיש חוץ מעניין של נעילת הסנדל, הוא אומר שנוהגים את כל החומרות בכל התעניות, כך הוא מביא בשם הרמב"ן. השלב הבא שאומרת הגמרא, שעיד רבי אלעזר בשם רבי חנינא, שרבי רצה לעקור תשעה באב ולא הודו לו. רבי רצה לעקור תשעה באב וחכמים לא הודו לו. אמר לפניו, היה שם רבי אבא בר זבדא, אמר רבי אבא בר זבדא לרבי אלעזר, רבי, לא כך היה המעשה. מה? כן, אז עכשיו הוא מסביר את זה. אמר לו רבי, לא כך היה המעשה, אני אספר לך את המעשה לפרטי פרטים, אני אספר לך על מה שרבי רצה לדחות את תשעה באב. אלא תשעה באב שחל להיות בשבת הווה, באותה שנה תשעה באב היה בשבת, ודחינוהו לאחר השבת, התענו ביום עשירי בחודש אב. אמר רבה, אמר רבי, הועיל ונדחה יידחה. רבי אמר, היות והצום הזה נדחה מיום שבת וצמים ביום ראשון, הועיל ונדחה יידחה, ולא הודו לו חכמים. חכמים לא הודו לו, ולכן הצום נשאר ביום ראשון. נו, כל אחד שואל את עצמו, למה, מה פתאום רבי רצה לבטל את תשעה באב? שואל תוספות במקום, הרי ידוע מה שחז"ל אמרו לנו, שאין בית דין יכול לבטל דברי בית דין של חברו, אלא אם כן גדול ממנו בחוכמה ובמניין. אז איך רבנו הקדוש נשיא ישראל רצה לבטל תקנה של חכמים מבית דין דור קודם שקבעו תענית בתשעה באב, והוא רוצה לבטל את התענית הזאת? דבר נוסף, שואל תוספות, איך רבי חשב לבטל את התענית ולאכול ביום ראשון? הרי לא ייתכן, שהרי אומרת הגמרא מסכת תענית, כל האוכל ושותה בתשעה באב אינו רואה בנחמה של ירושלים. אז איך רבנו הקדוש רצה לבטל את התענית? איך ייתכן דבר כזה? כך שואל תוספות. אומר תוספות תשובה, דבר ראשון, אומר תוספות, הוא לא רצה לבטל חס וחלילה,
הוא לא רצה לבטל את צום תשעה באב, וודאי שצמים ביום ראשון. אלא מה? אומר תוספות במקום, הוא רצה לבטל את החומרות היתרות שישנם בצום תשעה באב על פני תעניות אחרות, שאם יאכל תענית כזאת, מתי? הייתה צריכה להיות בשבת ונדחתה ליום ראשון, החומרי תעניות תשעה באב, שזה איסור רחיצה ואיסור סיכה ואיסור נעילת הסנדל ואיסור תשמיש המיטה, את זה הוא רצה לשנות, אמר הועיל וזה נדחה, יידחה החומרות המיוחדות שיש בתשעה באב. הנה מתירוץ נוסף, אומר תוספות, רבי רצה לבטל צום תשעה באב שלא יצומו בתשעה באב, אלא יצומו בעשרה באב. למה בעשרה באב? כי עשרה באב, אמר רבי יוחנן, גמרא במסכת תענית, אמר, אם אני הייתי בשעה שהיו גוזרים את הגזרה של התענית, הייתי קובע את התענית בעשירי באב. למה בעשירי באב? בגלל שאז נשרף בית המקדש, רובו של בית המקדש נשרף בעשירי באב. עד כאן דברי הגמרא ביחד עם דברי התוספות. לפני שנמשיך הלאה, אני רוצה רק לעמוד על נקודה קטנה מאוד. בספר זרע ברך לרבי ברוך ברכיה שפירא, ואותו רעיון תמצאו גם בספר זאב יטרף, שניהם הולכים על אותו רעיון, כל אחד בא מכיוון אחר, אבל שניהם ממש באותו רעיון. במדרש בפתיחה לאיכה נאמר כך, רבי יצחק פתח, אילו זכיתם, הייתם קוראים בתורה, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם. עכשיו שלא זכיתם, אתם קוראים טומאתה בשוליה, מגילת איכה. אילו זכיתם, הייתם קוראים בתורה, מכל חטאותיכם תטהרו. ועכשיו שלא זכיתם, אתם קוראים חטא חטאה ירושלים. מה זאת אומרת, אילו זכיתם, הייתם קוראים, כי ביום הזה יכפר עליכם. מתי הייתם קוראים? בתשעה באב הייתם קוראים, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם. מה פתאום לקרוא ביום תשעה באב, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם? שאלה ששואל הספר זרע ברך, שאלה יפה. אני רוצה לשאול שאלה מקדימה נוספת. איזה תענית חמורה יותר? תשעה באב או עשרה בטבת? עשרה בטבת. למה עשרה בטבת חמורה יותר? אם זה נופל בשבת, מתענים גם בשבת. מי אומר את זה? אבו דרהם. אנחנו נוהגים ככה? לא. עכשיו זה לא יוצא בשבת. מתי זה כן יוצא? יום שישי. לפני שנתיים, שלוש, היה עשרה בטבת ביום שישי, ונכנסו לשבת מעונים. מה פתאום אומר רבי דוד אבו דרהם שאם הצום הזה, אם עשרה בטבת חל בשבת, מתענים בו בשבת? הוא לומד את זה מפסוק בדברי הנביא שהגמרא מדברת עליו בהרחבה במסכת ראש השנה בדף י"ח עמוד ב', אומרת הגמרא, בעשירי לחודש העשירי בעצם היום הזה שמח מלך בבל על ירושלים לאמור. אם נאמר בעשירי, בחודש העשירי, בעצם היום הזה, בעצם היום הזה, אומר רבי דוד אבו דרהם, ביום הכיפורים נאמר, בעצם היום הזה תענו את נפשותיכם. אז מענים את נפשותינו, מתי? בעצם היום הזה. אומרים לנו חז"ל, אם נאמר בעצם היום הזה, יום כיפור דוחה שבת. אם נאמר בעצם היום הזה, בעשרה בטבת, סימן שעשרה בטבת, אם חל בשבת, אז מתענים בו בשבת, שנאמר בעשירי לחודש העשירי, בעצם היום הזה שמח מלך בבל. שואל, נשאלת השאלה, אם כולם פה יודעים את דברי אבו דרהם בעל פה, שצום עשרה בטבת כל כך חמור, אז למה את חמשת העינויים שיש בתשעה באב אין לנו בעשרה בטבת? איסור אכילה ואיסור שתייה יש לנו. למה איסור רחיצה אין לנו בעשרה בטבת? למה איסור נעילת הסנדל אין בעשרה בטבת, ולמה איסור תשמיש אין בעשרה בטבת? אם אתה אומר שחמי לנפי, שזה דוחה שבת, אז למה עינויים אין לך שמה? שאלה יפה, מה התשובה? אני רוצה לומר את התשובה אליבא דהדברים שאומר הספר זרע ברך. הם שניהם מביאים דברי מדרש.
מהו המדרש? אומר המדרש, אמר רבי פנחס, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מועד. לך, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד. איזה חודש מה? אומר המדרש, בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות, בתשרי שמיני עצרת. הקדוש ברוך הוא רצה שכל חודש וחודש, שבעה חודשים בקיץ, בכל חודש יהיה לנו חג. אומר המדרש, כיוון שחטו ישראל בעגל, נדחו כל המועדים לתשרי. מתי חטו בעגל? מתי זה היה? 17 בתמוז. 17 בתמוז חטו בעגל, נדחו כל המועדים לתשרי. אז מה? בוטל 17 בתמוז, אמר אהרון, חג להשם מחר, אמור להיות חג, נדחה החג הזה לתשרי. קיבלנו את יום הזיכרון באלף בתשרי. נדחה יום הכיפורים מתשעה באב ועבר לעשירי בתשרי. בוטל סוכות מחודש אלול ועבר סוכות לתתווה בחודש תשרי. אלה דברי רבי פנחס בילקוט שמעוני בפרשת פנחס. יש לזה ראיה נפלאה שמביא הספר לקח טוב. אומר הספר לקח טוב, יש ראיה מפורשת מפסוקים בתורה שרבי פנחס צודק. לא שרבי פנחס צריך ראיה, אבל הוא מביא ראיה. בפרשת משפטים התורה קוראת לחג הסוכות, וחג הסוכות בצאת השנה. מתי חג הסוכות חל? אומרת התורה בצאת השנה. מתי השנה יוצאת? בחודש אלול יוצאת השנה. בפרשת כי תישא אחריך את העגל כותבת התורה, וחג האסיף תקופת השנה. אומר רש"י, תקופת השנה תחילת השנה. אז תחליט, סוכות זה בצאת השנה או סוכות זה בתחילת השנה? מתי זה סוכות? אומר הספר לקח טוב, פרשת משפטים זה עוד לפני חטא העגל. אם זה עוד לפני חטא העגל, אז נאמר בתורה וחג הסוכות בצאת השנה. בפרשת כי תישא, איפה מופיע המועדים? כבר אחרי חטא העגל. אם אחרי חטא העגל מופיע שחג הסוכות תקופת השנה, אומר רש"י, תחילת השנה. אם ככה אומר לך רבי פנחס, בראשית הבריאה חשב הקדוש ברוך הוא ששבעה עשר בתמוז יהיה יום הזיכרון, ותשעה באב יהיה יום הכיפורים, וסוכות יהיה באלול, כיוון שחטו ישראל בעגל, נדחו כל המועדים לתשרי. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הספר זרע ברך, עכשיו תבין טוב מאוד. יוצא שבמקור, אלמלא שהיו חוטים בעגל, על מה היה קורה? אז היום הזה שנקרא תשעה באב, מה היה? יום כיפור. אומר המדרש, אילו זכיתם הייתם קוראים בתורה, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם. למה היינו קוראים בתורה כי ביום הזה יכפר עליכם? כי ביום הזה מה היה? יום הכיפורים. אז היינו קוראים כי ביום הזה יכפר עליכם. עכשיו שלא זכיתם, אתם קוראים טומאתה בשוליה. אילו זכיתם הייתם קוראים בתורה, מכל חטאותיכם תטהרו. ועכשיו שלא זכיתם, אתם קוראים חטא חטא ירושלים. אלה הדברים שאומר הספר זרע ברך, דבר נפלא ביותר. אם ככה, בסייעתא דשמיא, יש לנו תירוץ נפלא. שאלנו למה בחודש טבת, בעשרה בטבת, אין לנו את העינויים. אין לנו עינויים לא בטבת, ולא בתשרי, ולא בתמוז. רק באב יש לנו את החומרות. למה? כי במקור, תשעה באב, מה היה אמור להיות? יום כיפור. אז היות ובמקור זה היה אמור להיות יום כיפור, השאירו לנו את חומרי יום הכיפורים בתשעה באב. כי בתוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא, יום כיפור היה אמור להיות בתשעה באב. עד כאן היסוד הראשון. אם ככה בסייעתא דשמיא, רבי רצה לבטל תשעה באב שהיה בשבת ונדחה, הוא רצה לבטל אותו ולהעביר אותו לבטל אותו. למה לבטל? אומרת תוספות, או שרצה לבטל את החומרות, שהיו בו, או שרצה להעביר את זה קבוע לתאריך י' בניסן. בא החתם סופר ושואל שאלה. שואל החתם סופר, אומר, אני לא מבין. למה רבי לא אומר אותו דבר לגבי 17 בתמוז? באותו שנה שחל תשעה באב,
בשבת, חל גם 17 בתמוז בשבת. אז למה רבי לא אומר שאם חל 17 בתמוז בשבת, כיוון דאיתחיל יום ראשון, איתחי, תגיד אותו דבר. למה לגבי 17 בתמוז, רבי אומר לא, אם 17 בתמוז נדחה ליום ראשון, הוא לא רוצה לדחות אותו, שיצומו ביום ראשון. מה ההבדל בין זה לבין תשעה באב? שאלה של החתם סופר. אומר החתם סופר תשובה. 17 בתמוז שנדחה ל-18 בתמוז, הצום הוא באמצע שלושת השבועות. אז אם אתה צם ב-17 בתמוז, ב-18 בתמוז, ב-19 בתמוז, הצום הוא באמצע הימים של ימי האבלות. אומר החתם סופר, אבל אם אתה דוחה את התענית של תשעה באב למתי? ליום 10 בחודש אב, בצהריים של חודש אב, בצהריים של חודש אב זה כבר לא נמצא בתוך שלושת השבועות. הרי בצהריים אתה כבר יכול לאכול בשר ולשתות יין. אז זה כבר לא בתוך שלושת השבועות. אמר רבי, מה? אתה רוצה לדחות את התענית ל-10? 10 זה כבר לא בימי אבלות. מה ימי אבלות? 3 שבועות. מ-17 בתמוז עד 9 באב. אם אתה מעביר את זה ל-10 באב, אתה מוסיף יום נוסף. לכן אמר רבי, כיוון שנדחה, יידחה. אלה דברי החתם סופר. בא הספר ים דרך ואומר תירוץ נוסף נפלא לחלק בין 9 באב לבין 17 בתמוז. ידוע לכולם, אני מוסיף על דבריו, אומר החתם סופר שהמאבק בין יעקב אבינו לשרו של עשיו, בשעה שיעקב אבינו עבר את מעבר יבוק והלך לחזור על פחים קטנים, חיכה לו המלאך שרו של עשיו, הוא הסמך מהם, וברגע שהגיע עבר יעקב בחזרה, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. ושם ותקע כף ירך יעקב באבקו עמו, נתן לו מכה בכף הירך, והפך את יעקב אבינו לצולע. על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה עד עצם היום הזה. אומר החתם סופר, המאבק הזה בין יעקב אבינו לבין שרו של עשיו, נעשה בליל 9 באב. ליל 9 באב זה יום המאבק, אז נתן לו מכה בכף הירך. אומר החתם סופר, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. אני מדלה קטע, מקריא רק מקשור עלינו. ויש באדם שסה גידים, כנגד שסה מצוות לא תעשה, וכנגד שסה ימות השנה. בתרגום, יש 365 ימים בשנה, 365 לבים, כל לב בתורה מכוון כנגד יום בשנה. אנחנו לא יודעים איזה כוונה, איזה הדבקה ישנם בין איזה יום כנגד איזה לב. הזוהר הקדוש גילה לנו אחד, והשפת אמת גילה עוד אחד. זה מה שידוע לנו, אין לנו יותר. אומר לנו הזוהר, יום 9 באב מכוון כנגד איסור אכילת גיד הנשה. על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה עד היום הזה. אומר הזוהר, יום 9 באב מכוון כנגד האיסור של אכילת גיד הנשה. מוסיף על שפת אמת, ויום חג השבועות מכוון כנגד האיסור, לא תבשל גדי בחלב עמו. זה מה שיש לנו. אין לנו יותר פרטים לגבי לבים. שין סמר ג' אין לנו פרטים איזה ימים הם מכוונים. השפת אמת הולך עם הקו הזה ואומר שלכן נוהגים לאכול מאכלי חלב בחג השבועות, כי הוא מכוון כנגד האיסור שלא תכבשל גדי בחלב עמו. כותב הזוהר הקדוש, וגיד הנשה הוא כנגד 9 באב, שהוא מחלקו של הסמך מם. ולכך אמרה תורה, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, ורמז באומרו את גיד הנשה, הוא יום 9 באב שלא אוכלים בו. איפה זה נרמז? אומר לנו הזוהר, משום שהמילה את זה ראשי תיבות אב 9. מתי לא אוכלים? על כן לא יאכלו בני ישראל את באב 9 את גיד הנשה. אומר הזוהר הקדוש שכל מי שאוכל ב-9 באב, מי שאוכל ב-9 באב, כאילו אוכל את גיד הנשה. לא מדובר באנשים שצריכים לאכול, בעזרת השם יולדות, שצריכות לאכול, שתוכלנה בעזרת השם, לבריאות ולהצלחה, ודאי שלא מדובר על זה. מדובר על אנשים שיכולים לצום ואוכלים, בגלל שהם לא יכולים להתגבר
על המידות שלהם, והם אוכלים, כיוון שהם חולים על קציצות. ויות הם חולים על קציצות, אז הם מתירים לעצמם לאכול, אומרים, מה אתה רוצה? אני חולה, מה אתה רוצה? נו, כל אחד עם המחלות שלו. אדם בריא שאוכל, אומר הזוהר הקדוש, כמוהו כאוכל את גיד הנשה. בא החידה, רבי דוד אזולאי, בניצוצי אורות על הזוהר הקדוש, ואותה מילים כתוב גם בשלה הקדוש, מביא האחידו בשם בעל העקידה. הנה, בכתוב זה נרמזו ארבע צומות השנה, אשר נמשכו אלינו מצד כי עקוע הכף הזה. הפסוק הזה, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, רומז לכל ארבעת התעניות מדי רבנן. מדי אורייתא יש לנו תענית אחת יום הכיפורים. מדי רבנן יש לנו עשרה בטבת, צום גדליה, 17 בתמוז, 9 באב. אלה הצומות שאנחנו מתענים על חורבן בית המקדש. מה קרה? המכה שנתן יעקב, אז מלאך ליעקב אבינו, אומר הזוהר, מזה נוסדו ארבע תעניות מבאר החידה. איך? ומילת על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, רומז לכל ארבעת התעניות. איך? את הזוהר אומר, אב 9. גיד, הגימל זה גימל תשרי, זה גם רומז לגדליה הגימל. היוד, 10 בטבת. גימל, יוד דלת ביחד, 17. רומז ל-17 בתמוז. אומר החידה, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, הנשה אותיות השנה. אומר החידה, תהפוך את המילה הנשה, קיבלת את אותיות השנה, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, בימים שזה את גיד. אב 9, ג' תשרי, י' בטבת וגיד 17 בתמוז, הנשה אותיות השנה, לא יאכלו בני ישראל. אם ככה אומר לנו הזוהר, היום שנקרא 9 באב, זה היום שבו נתן שרו של עשיו מכה ליעקב אבינו בכף הירך. נתן, וזה היה מכה, אומר הזוהר, שהתחילה את קעקוע וחורבן בית המקדש. למה? על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, את 9 באב. אם ככה יוצא שיום 9 באב נמצא בשליטת הסיטרא אחרא יותר מכל ימות השנה. אף על פי שהזוהר הקדוש כותב שכל חודש תמוז ואב נמצאים בשליטת הסמך מהם, אבל הוא אומר היום היותר חזק בשליטתו, איזה יום זה? יום 9 באב. אם ככה אומר הספר ים דרך דבר נפלא. רבי לא רצה לעקור 17 בתמוז שחל בשבת. אלא מה? רבי אמר, כל היום שאתה קבעת על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, זה 9 באב, כי הסמך מם נגע בכף ירך יעקב. אמר רבי, מתי זה היה? זה היה ב9 באב. אבל אם 9 באב נדחה ליום ראשון, אז זה כבר לא בשליטת הסמך מם. אם זה לא בשליטת הסמך מם, אז למה צריך להתענות? כיוון דאיתחי, איתחי. אבל 17 בתמוז שלא קשור לכף הירך, אז אם מלא אומר נדחה מ-17 בתמוז, יהיה ב-18 בתמוז. עד כאן רעיון נפלא של הספר ים דרך. בתוך הדברים שלו הוא שואל עוד שאלה קטנה, ובזה נסיים את המקבץ הזה. שואל הספר ים דרך, אני רוצה לשאול על דרך האגדת. ודאי שעל פי הלכה אין אבלות בשבת, אבל הדרך האגדת. איך אתה יכול בשבת זו, שאתה יודע שזה היום שהשטן אחוז בו ביותר, השליטה של הסמך מם בשנה, היום שהוא שולט בו, מה הוא? 9 באב. איך אתה יכול ביום הזה לקחת ולאכול כמאכלי שלמה בשעתו, לעלות על שולחנך? איך ייתכן דבר כזה? אומר הספר ים דרך, תשובה נפלאה. אומר אדרבה ואדרבה. דווקא כאן אמרו חז"ל שמעלה על שולחנו אפילו כסעודת שלמה בשעתו. למה? כי הגמרא בשבת קי"ח אומרת, אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי, כל המענג את השבת נותנים לו נחלה בלי מצרים, שנאמר, אז תתענג על השם ורכבתיך על בומותי ארץ והחלתיך נחלת יעקב אביך. פירוש הדבר, בשבת שאתה מענג את השבת לנחלה, אתה זוכה לנחלה בלי מצרים. למה? כי שבת שאתה מענג אותה זה שייך ליעקב אבינו. יעקב אבינו הוא שולט על הסמך מהם. אז אם ככה הוא אומר אדרבה, מענגים את השבת כסעודת שלמה בשעתו, כדי שתקבל את השליטה של יעקב אבינו, ואתה יכול לאכול. בספר של הרבי מג'יקוב,
יש לו ספר שנקרא אימרי נויאם. בספר שלו אימרי נויאם, אם נזכה בעזרת השם אולי בסוף השיעור נאמר דבר נפלא ממנו, אומר הספר אימרי נויאם, שבת שנופלת תשעה באב בתוכו, ושבת שבתות בימי בין המצרים צריכים לענג את השבת הרבה יותר. לכן אומרים לנו חז"ל, תשים על השולחן כסעודת שלמה בשעתו. למה? כי כל המענג את השבת זוכה לנחלה בלי מצרים. אם אתה רוצה שלא יהיה לך בין המצרים, תענג את השבת. שים יותר לאכול, שים כסעודת שלמה בשעתו. תשים כסעודת שלמה בשעתו, נותנים לו נחלה בלי מצרים, בטלים ובוטולים, כל ימי בין המצרים. פיין. רעיון יפה מאוד, בסייעתא דשמיא, הלכנו על הקו הזה, אנחנו רוצים בעזרת השם להתחיל לבאר נקודה אחת בסייעתא דשמיא. ידוע לכולם, גמרא במסכת שבת קי"ט. אומרת הגמרא במסכת שבת, על מה חרבה ירושלים? אומרת הגמרא שש סיבות. אני מדגיש, על מה חרב בית המקדש, זה גמרא במסכת יומא בדף ט'. בית ראשון, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני, שנאת חינם. על מה אבדה ירושלים? שואלת הגמרא. ירושלים, העיר ירושלים, לא בית המקדש. על מה נחרבה העיר ירושלים? הדבר הראשון שהגמרא מונה, חילול שבת. כך אומרת הגמרא. על שחיללו בה את השבת שנאמר, ומשבתותיי העלימו עיניהם. כך מביאה הגמרא. אם אנחנו רוצים לעשות תשובת המשקל, איך עושים תשובת המשקל? אומרים חז"ל, באותו דרך שפגמת, באותו דרך תתקן. באה הגמרא, מסכת שבת, קי"ח עמוד ב', אמר רבי יוחנן מרבי שום רבי שמעון בן יוחאי, אלמלא משברים ישראל שתי שבתות כהלכתן, מיד נגלים. שנאמר, כה אמר השם לסריסים, אשר ישמרו את שבתותיי, וכתיב בתרי, ואביא אותי אל הר קודשי. כאן כתוב שבתותיי, שתי שבתות. מצאתי מדרש, שמות רבה, פרשה חפי, אות י"ב. אם מסמרים ישראל את השבת כראוי, אפילו יום אחד, בן דוד בא. אומר המדרש, אני נותן לך הקלה, פעם אחת ישמרו את השבת, מגיע המשיח. למה? מה יש בשבת? אומר המדרש, כי השבת שקולה כנגד כל המצוות. נו, כולנו יודעים גמרא שגם ברית מילה שקול כנגד כל המצוות. גם ציצית שקול כנגד כל המצוות. נכון, המדרש מדבר על זה, המפרשים על המדרש מדברים על זה. אבל הבאנו את המדרש מבחינתנו, אם משמרים ישראל את השבת פעם אחת, בן דוד בא. רבותיי, אני רוצה בעזרת השם לעסוק בקטע מתוך הספר יערות דבש, חלק א', דרוש י"ג, ואם יהיה לנו חיזוק גדול בדברים שלו, בעזרת השם קירבנו את הגאולה. היערות דבש בהספד שהוא נסע על שלושה מחכמי ישראל, בתוך הדרשה הוא מדבר שגאולתן של ישראל תלויה בשמירת שבת. אני מקריא את הקטעים שנוגעים אלינו לשיחה היום. כל איש ישראל אשר איננו בקי בהלכות שבת מרישא לסיפא לא יכונה אצלי בכלל איש השלם. אדם שלא יודע הלכות שבת מההתחלה ועד הסוף לא יכול להיות אדם מושלם. הוא יכול ללמוד שלוש תפילות, להתפלל שלוש תפילות ביום, הוא יכול להיות נותן צדקה. לקרוא אדם מושלם שיודע שמירת שבת, אין דבר כזה. כותב היערות דבש, איך מצפים ומייחלים לגאולה, ואלמלא שמרו ישראל שתי שבתות היו נגלים. הוא אומר, מה זאת אומרת? לא שומרים? בטח לא שומרים. הוא לא מדבר על התקופה שלנו, רחמנא ליצלן. הוא מדבר על התקופה שלו, שלא היה ים ולא היה נסיעות לשבת בים ולא היה כדורגל. הוא אומר, ישראל ישראל משברים שתי שבתות, נגלים. ואנחנו, כותב היערות דבש, באבונותינו הרבים, עוברים בחיסרון ידיעה על רוב איסורי דאורייתא ורבנן. אנחנו לא יודעים הלכות שבת,
עושים הקשות ממילא מותר, או ממילא זה רק דרבנן, ממילא בשינוי אסור, בשינוי מותר, נותנים כל מיני הקלות, שתיים שעשו הפטורים, לוקחים כל מיני דברים, לא יודעים איפה להדביק מה למי, ומתירים לעצמם דאורייתא ודרבנן. הוא מביא פה רשימה של דברים שאנשים עושים ולא יודעים את האיסור שלהם. טוב, מי שירצה יעיין. כאן מביא היערות דבש דברי מדרש, אינני יודע מה מקורו, ואיתה במדרש. אומר הקדוש ברוך הוא, כפויי טובה בניי, הבנים שלי כפויי טובה. אני אמרתי, למענכם שולחתי בבלה, ואתם אמרתם, קרא עליי מועד לשבור בחוריי. עד כאן לשון המדרש. שואל היערות דבש, והוא תמוע, מה הקשר? אני אמרתי, למענכם שולחתי בבלה, ואתם אומרים, קרא עליי מועד לשבור בחוריי. מה הקשר שיש בין שניהם? הוא לא מבין. אני רוצה לענות תירוץ, כותב היערות דבש, וכבר דיברתי על זה, בדרוש תת, חנוכת בית כנסת. טוב, אז כדי לעבור לדרוש תת, חנוכת בית כנסת, אני אומר לכם מה הוא מדבר שם, הוא מדבר שם על שאלה של הריטב"א. השאלה של הריטב"א נמצאת בגמרא במסכת יומא, בדף נ"ד עמוד ב'. בדף נ"ד עמוד א' במסכת יומא, אומרת הגמרא, אמר רב קטינה, בשעה שישראל היו עולים לרגל, היו רוצים להראות להם כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותם, מה היו עושים? היו מגלגלים את הפרוכת, ואנשים היו מסתכלים לתוך קודש הקודשים, ורואים מה? רואים את הכרובים מאורים זה בזה. היו רואים את הכרובים מחוברים זה בזה, ראו חיבתכם, כרוב אחד כנגד הקדוש ברוך הוא, כרוב אחד כנגד כנסת ישראל, והכרובים מחובקים, ראו חיבתכם לפני המקום. אומרת הגמרא שם בנ"ד עמוד ב', אומרת הגמרא, ובשעת החורבן, כאשר נחרב בית המקדש, אמר ריש לקיש, בשעה שנכנסו עובדי כוכבים להיכל, מצאו כרובים זעורים זה בזה, הוציאו אותם לשוק ואמרו, ישראל הללו, שברכתן ברכה וקללתן קללה, עוסקים בדברים האלה? בתוך קודש הקודשים אין להם מה לשים? כרובים מחובקים אחד לשני כחיבת איש לאשתו? זה מה שהם שמים שמה? מיד היא זילום, התחילו לזלזל בהם, שנאמר קינות איכה פרק א', כל מכבדיה איזילוה כי ראו ערוותה. עד כאן גמרא יומא נ"ד עמוד ב'. שואל הריטב"א ועוד מרבותינו הראשונים אותה שאלה, איך יכול להיות שבשעת החורבן נכנסו האויבים לתוך בית המקדש ומצאו את הכרובים מאורים זה בזה? מה השאלה? כי הגמרא במסכת בבא בתרא בדף צדיק ט' עמוד א', אומרת הגמרא, פסוק אחד אומר שהכרובים היו פניהם איש אל אחיו, ופסוק אחד אומר שהכרובים היו פניהם אל הבית. תחליט, כרובים איש אל אחיו או כרובים אל הבית? אומרת הגמרא, כאן בעושים רצונו של מקום, כאן בשאין עושים רצונו של מקום. בשעה שעם ישראל עושים רצונו של מקום, אז הכרובים מחובקים זה בזה. בשעה שאין ישראל עושים רצונו של מקום, אז מה עושים הכרובים? מסובבים פנים אל הקיר. שואל הריטב"א, מתי שנכנסו אויבים להיכל, מה זה היה? חורבן הבית. מה הם מצאו? כרובים מאורים זה בזה. שואל הריטב"א, מאורים זה בזה, מתי זה? בשעה שישראל עושים רצונו של מקום, אתה שולח אותם לגלות בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, והכרובים מחובקים זה בזה? איך זה מסתדר? שאלת הריטב"א, זאת השאלה. מה התשובה? אני לפני שנביא את התשובה של היערות דבש, אני רוצה להביא את התשובה של רבי חיים שמולביץ בספר השיחות שלו שנת תשל"ג מאמר א'. אומר רבי חיים שמולביץ, נכון,
שבוע לפני חורבן בית המקדש, הקרובים היו פניהם אל הבית. שבוע לפני זה הקרובים לא הסתכלו אחד על השני. למה? בגלל שהיינו במצב של אין עושים רצונו של מקום. אז הקרובים סבבו את הפנים שלהם אחד מהשני. אבל הוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא כבר הביא את האויבים לתוך בית המקדש, אז עם ישראל הרגיש כזה צער, וכזה מין חורבן פנימי, שעם ישראל רצה לחזור ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. כל כך רצו להתקרב לפניו, אז הרגישו בחזרה דבוקים לקדוש ברוך הוא. באותו רגע שהרגישו דבוקים לקדוש ברוך הוא, אז הקרובים ברגע האחרון סיבבו את הפנים שלהם. התחבקו מחדש, אבל היה כבר על חזור. אי אפשר, כדור שנורא, אי אפשר לעצור אותו כבר. לכן כבר אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורנית. אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורנית. לכן נחרב הבית. אבל הרגע האחרון מה היה? בחובקים, כמו שחיבס איש ואשתו. דברי רבי חיים שמולביץ. בספר נתיבות שלום, של האדמור מסלונים, במאמרים שלו על, על ימי בין המצרים, הוא כותב שיש שלושה סוגים של קרבה בין אבא לילדים. הוא אומר, המצב הרגיל הוא כאשר אדם, יש לו ילדים ברוך השם, והילדים בבית, ואבא משתעשע איתם, חוזר מהכולל, חוזר מעבודה, משתעשע עם ילדים, הילדים מראים לו ציורים מהגן, מביאים לו דפים מהבית ספר, הוא לומד איתם, הוא בוחן אותם, שקצת הוא מתעייף מהם, מה הוא אומר להם? אמא במטבח, היא מאוד אוהבת ילדים. לכו, תנו לי קצת חופש. תמיד טוב שיש אמא בסביבה. אז הוא אומר, כשהוא רוצה משחק איתם, שלא בא לו לא משחק איתם. אז הוא אומר, כשהוא משחק איתם, אתה רואה כמה הוא מחבב אותם. הוא אומר, הנתיבות שלום מסלונים, אבל כשהוא לא נמצא בבית, הוא נסע לחוץ לארץ לחצי שנה. אתה יודע מה הוא עושה? במשך כמה פעמים ביום, הוא מכניס יד לכיס, מוציא את התמונה של הילדים, מסתכל, מחייך, אה, איזה מוישה לחמוד, הנה דודי, רחלי הקטנה, אה, מחייך, מבסוט. הם לא קופצים עליו ולא מבלבלים לו את המוח, אבל הלב שלו כל הזמן שוטף באהבה לילדים. זה מצב שתיים. יש מצב שלוש, אומר הנתיבות שלום מסלונים, כשהילד חולה רחמנא ליצלן. הילד חולה ועובר בדיקות, ואבא מסתובב איתו בבתי חולים, ועושים לו סיטי, ו-MRI, וסיטי פט, ומצאו שיש לו משהו במעיים, וצריכים לחתוך חצי מעיים. והאבא במקרה הוא גם כירורג ילדים. ואבא אומר, את הילד שלי אני מנתח. פותח לו את הבטן, חותך חצי מעיים. אומר הנתיבות שלום מסלונים, זה הרגע ששיא האהבה של האבא נמצא בילד. למה? עכשיו כשהוא פותח את הבטן ומוציא את המורצה, זה האהבה הכי גדולה שיש בין האבא לבן. אם נעשה העתק, אומר הנתיבות שלום מסלונים, למצב של החורבן, בשעה שעם ישראל היו בחורבן הבית, והקדוש ברוך הוא החליט לחתוך, לנתק בין בית המקדש לכנסת ישראל. זה היה בשיא האהבה של הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. שם, למרות שהיו לא עושים דרכו של מקום, לא עושים רצונו של מקום, היו הקרובים מחובקים אחד בשני. אלה דברי הנתיבות שלום מסלונים. בא בני סוסחור, במאמרי חודש אב, מאמר ג', ואומר מה ששמעתי מפי מורנו הקדוש, רבי פנחס מקוריץ. רבי פנחס מקוריץ אמר, איתה בחזל, זה מופיע במדרש איכה, ומופיע בירושלמי, בתשעה באב נולד בן דוד, בתשעה באב נולד מלך המשיח. הטעם הוא, שואל רבי פנחס מקוריץ, לא מצאת יום אחר שיוולד המשיח רק בתשעה באב? הרבה אותו היה נולד ביום כיפור. מה יש לו להיוולד בתשעה באב? בחורבן נולד משיח. והטעם הוא, עמד רבי פנחס קוריצר, להיות נשמת משיח בן דוד, היא הנשמה היותר גבוהה וכוללת. המשיח, שכולנו מייחלים מחכים לו, הנשמה הכי גבוהה שישנה, זה נשמת משיח.
ואם כן, כדי ללדת זאת הנשמה, צריכים זיווג היותר עליון. כדי שנשמה כזאת תרד, זה צריך להיות מין חיבור עליון כזה שמזה יצא המשיח. והנה נוכל להתבונן באהבת גשמיות בעולם הזה, כאהבת החברים ואיש ואשתו, ביותם ביחד לא תוכר כל כך אהבה. מה שאין כן כשרוצים להיפרד ולהרחיק נדוד לזמן רב, אז התפעלו הנפשות באהבה יתרה, אהבה עזה מגודל הגעגועים. על כן, כותב רב פנחס קוריצר, אמרו חז"ל ביבומס דף סמך ב', חייב אדם לפקוד את אשתו בשעה שיוצא לדרך. למה? כי אז יש התגברות האהבה בין איש לאשתו. ואם כן תתבונן לפי זה, שבשעת הפירוד הוא הזיווג באהבה יתרה ביותר, ומקרי הזיווג היותר עליון, ונולד מזה הנשמה היותר עליונה. על כן באבונותינו הרבים, הפירוד בין הדבקים נעשה בתשעה באב, בתשעה באב הקדוש ברוך הוא שלח אותנו, מקרי באבונותינו הרבים, יום יציאה לדרך, ונולד מזה הזיווג המשיח, הנשמה היותר עליונה וכוללת. ועל פי זה תתבונן מה ששמעתי שהגשו תלמידי הרב הקדוש מוהרר רב דוב בר. על הד אמרו חז"ל שמצאו האויבים ביום ההוא את הקרובים מאורים אחד בשני כחיבת איש ואשתו. על אמרו חז"ל שזה לא היה רק בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, ובהפך חס וחלילה הקרובים הופכים פניהם זה מזה. והשיב להם הרב הקדוש הנ"ל, חייב אדם לפקוד את אשתו בשעה שיוצא לדרך. מה שראית אותם מחוברים אחד לשני, כתוצאה ממה? כתוצאה מזה שהיו מחוברים. למה? כי אדם שנפרד מאשתו בשעה שהוא יוצא לדרך. עד כאן הדברים של הספר בני סוסחור. רבותיי, נחזור ליערות דבש. אומר היערות דבש, הנה ידוע מה שאמרו חז"ל, מעולם לא זזה שכינה מישראל בשבתות וימים טובים. חז"ל אומרים לנו בשבת וימים טובים הקדוש ברוך הוא נמצא עם כנסת ישראל. ממשיך, אני מדלג פה קטע. אומר כאן הספר יערות דבש חידוש עצום. מתי נחרב בית המקדש הראשון? תשעה באב. זה באותו יום. מאיפה אתה יודע ששניהם היה בתשעה באב? אולי לא רצו להכביד עליך. מה כתוב בגמרא? או, אמר, בכה תבכה בלילה ודמעתה לחיה, שואלת הגמרא, למה בכה תבכה? תכתוב בכה בלילה, מה זה בכה תבכה? אומרת הגמרא, בכה על מקדש ראשון, תבכה על מקדש שני. ולמה בלילה, אומרת הגמרא, על עסקי לילה? מה היה בלילה שנאמר, ותישא כל העדה ותבכה בלילה הוא? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות, מקדש ראשון ומקדש שני, זה מה שאני ידעתי עד היום. בא יערות דבש ואומר, אדוני, חסר לך ידיעה. פלא עצום נגד גמרא. אומר היערות דבש, חורבן בית ראשון היה בראש חודש אב שחל בשבת. מאיפה? תשמעו את הראייה שלו, פלא מופלא. אומר היערות דבש, חז"ל בירושלמי אומרים ששבירת המצור בבית ראשון, מתי הייתה? מתי נפרצה החומה ונכנסו האויבים? בטט בחודש תמוז. 17 בתמוז היה בבית שני. בבית ראשון אומר הירושלמי טט בחודש תמוז. מתי החל המצור על ירושלים בבית ראשון? 10 בטבת. מתי החל המצור בבית שני? מתי החל המצור בבית שני? טבת? בית ראשון בטבת. בית שני מתי היה? יש תאריך?
כמו ביתר? ראש חודש אב לא. אף אחד לא יודע. לא להאמין, לא להאמין. המצור בבית שני החל ביום חבית בחודש ניסן. חבית בחודש ניסן. פעם אחת בשיעור בתל אביב שאלתי שאלה. אז למה לא מתענים בחבית בחודש ניסן? אחד אמר, איך אפשר להתענות? יש מימונה. ודאי. אז חכמים ברוח קודשם ידעו שיהיה מימונה, ולא רצו להפריע לעדת יוצאי מרוקו לאכול את המופלטות. אמרו, אם ככה, כל התעניות בעזרת השם יהיו בעשרה בטבת, לא נפריע את החג הגדול שנקרא מימונה. פיין, ברוך השם. רבותיי, אומר הספר יערות דבש, חידוש עצום, אם בתת בחודש תמוז החל המצור, בשעה שהנביא מתנבא מתי יהיה החורבן, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא להביא ירמיהו, מה אתה רואה? מה הוא אומר לו? מקל שקד אני רואה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, הטבת לראות. מה אומר לנו מקל שקד? מה הוא ראה בשקד ולא שאין בנו באפרסקים? מה הוא ראה בשקדים? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רואה נכון, כי אני הולך להביא את החורבן על ירושלים. כמה זמן ייקח לחורבן? כמו שלוקח לשקד. כמה לוקח לשקד? 21 יום. איפה אנחנו יודעים? גמרא במסכת ברכות, בכורות, אומרת הגמרא בדף ח', השקד הוא 21 יום. 21 יום, אומר תוספות. 21 יום זה שלושת השבועות. אומר תוספות, מקל שקד, אני רואה. שואל היערות דבש, בתת בתמוז נפרצה החומה. כמה לוקח מתת בתמוז אז 21 ימים? לאיפה הגעת? ראש חודש אב. ראש חודש אב, שבת היה, וחרב בית המקדש בשבת. חידוש עצום של הערות דבש, נגד גמרות מפורשות שעליהם גמר, למדנו, בא ומחדש חידוש. ראש חודש אב. על פי זה אפשר להסביר כמה דברים, אבל לא שאני עכשיו חוזר בחזרה לשיעור של לפני שבוע. למי שזוכר, בראש חודש אב מי נפטר? אהרון הכהן. ופטירת צדיקים שקולה כשריפת בית השם אלוקינו. זה התאריך היחיד שהקדוש ברוך הוא כתב אותו בתורה. שאלנו למה? על פי זה פטירת אהרון הכהן תחילה שריפת בית מקדשנו. על פי היערות דבש, פשוט מדבר הזה נצמד אחד לשני באופן נפלא. אומר היערות דבש, חורבן בית ראשון היה בשבת, ראש חודש יצא בשבת. באים עם ישראל ואומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלום, מה עשית? למה החרבת את זה בשבת? קרה עליי מועד? למה החרבת את בית המקדש בשבת? למה לא ביום שלישי? שבת קודש, החרבת את בית המקדש. אומר הקדוש ברוך הוא, כפויי טובו. אתם כפויי טובה. אני אמרתי למענכם שולחתי בבלה, ואתם אמרתם קרה עליי מועד. אני עשיתי את זה בשבילכם. ואתם עוד באים בטענות ואומרים קרה עליי מועד? מה הפירוש? אומר הספר יערות דבש, פשוט מאוד. חז"ל אומרים לנו, לעולם לא זזה שכינה מישראל בשבתות ובימים טובים. מעולם לא זזה שכינה מישראל בשבתות ובימים טובים. שבת וימים טובים, תמיד השכינה נמצאת על עם ישראל. אומר היערות דבש, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אחריב את בית המקדש בשבת. למה בשבת? כי בשבת זה הזמן שאני מחובר עם עם ישראל הכי חזק. לכן הוא אומר, ראו קרובים מחוברים זה בזה. למה מחוברים זה בזה? למה הקרובים מחוברים זה בזה? מה הסיבה? הסיבה כי זה שבת. אז אפילו שנחרב בית המקדש, ואפילו שאתה אומר שהם לא עשו רצונו של מקום, הקדוש ברוך הוא היה מחובר איתם. למה? כי זה היה שבת. אומר היערות דבש, ולכן הוא אומר, זה נחרב בשבת, כי למענכם שולחתי בבלה, כי השכינה הולכת עם ישראל להגן באדם, כאמא מרחפת על הבנים. ולולא כן, חס ושלום, כבר גוונו ועבדנו כולנו. ושהקדוש ברוך הוא רצה לנחם את יחזקאל הנביא בגלות, איפה הוא נגלה לפניו? בנהר כבר, כדי לתת לו תקווה שהשכינה מלווה אותם. אם ככה, אומר הספר יערות דבש,
ובזה יובן דברי המדרש, כי כבר נודע כי שבת נקרא מועד, וכנסת ישראל מתרעמת ואומרת, קרא עליי מועד לשבור בחוריי, דיינו בשבת קודש נחרב הבית, ולמה לא הגן הזכות השבת? והקדוש ברוך הוא אומר להם, כפויי טובה אתם, זה לטובתכם היה, אני אמרתי למענכם שולחתי בבלה, היה לכם לדעת כי מזה הטעם נחרב בשבת, וזוהי תקנתכם, וזה ביור המדרש. רבותיי, מסכם הספר יערות דבש ואומר, רבותיי תדעו לכם, אם יש בית המקדש עומד בתפארתו, הכל, ואין בו השראת שכינה, יכול להיכנס טיטוס ולעשות מה שהוא רוצה בתור בית המקדש, בעזרה, בקודש הקודשים, באין פוצה פה ומצפצף. וכשיש השראת שכינה, נכנסים נדב ואביהו, וברגע אחד מתים. נכנס עוזיה, וברגע אחד נהיה מצורע. אומר היערות דבש, אז מה קובע המקדש? שכינה. יש שכינה, נדב ואביהו מתים, עוזיה נהיה מצורע. אין שכינה. נכנס טיטוס בפנים, עושה מה שהוא רוצה, בתוך בית המקדש, בתוך קודש הקודשים, על המזבח. אז מה קובע? השראת שכינה. אומר היערות דבש, אם ככה, אין נפקא מינה, יש בית המקדש, ודאי שיש. אם יש בית המקדש עם השראת שכינה, זה הכי טוב. אבל כשיש בית המקדש בלי השראת שכינה, אין לזה שום משמעות. אומר היערות דבש, ובכל מקום שמשמרים ישראל את השבת כראוי, יש קדושת מקדש והשראת השכינה. במקום שיודעים את ההלכות ולא מחפפים, במחצה השליש ולרביע, בשינוי, כלאחר יד, כלאחר רגל, שתיים שעשו הפטורים, כל מיני פתרונות מהעולם ההנדסה, שאף אחד לא יודע למה הוא מקשר אותו. אם אדם יודע את ההלכות ומקיים אותם על בוריים, בכל מקום שישראל משמרים שבת כראוי, יש קדושת מקדש והשראת שכינה. אומר רבי זיקשר, באים חזל ואומרים לנו, ערב שבת קודש, שבת קודש של תשעה באב, אוכל אדם כל צורכו, ומעלה על שולחנו אפילו כסעודת שלמה בשעתו. שאלנו, מה? אוכל? למי יש תאבון לאכול? אומר רבי זיקשר, בטח שיש לך תאבון לאכול. אם אתה שומר שבת כהלכתו, אם אתה עושה בדיוק מה שכתוב בהלכה, ביום הזה אתה מחובק עם הקדוש ברוך הוא, קרובים מאורים זה בזה. למה? כי אין לך דבר של השראת השכינה יותר מאשר מה? השראת שכינה יותר משבת קודש. אם ככה שבת קודש הוא היום החשוב ביותר, אתה יכול להשיג בשבת, כאילו בית המקדש בנוי, זה מה שאומר לנו הערות ואש, אותו דבר אומר רבי זיקשר. כן רבנו. לא הבנתי, מה יש לך בשבת? נו, אז מה אתה רוצה? בשבת אתה יכול לשתות. אם אתה יכול לשתות את כל הבקבוקים, כן. השאלה היא, מה יהיה המצב שלך מוצאי שבת? זה אני לא יודע. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. טוב, אם אלה הדברים רבותיי, אני חושב להוסיף עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא, ונראה כאן דבר נפלא ביותר. היערות דבש שהבאנו אותו, הבאנו את הבני סוסחור בשם רב פנחס קוריצר, ראיתי מציאה פצצה בספר בני סוסחור, בקטע האחרון של המאמרים שלו על תשעה באב. הבני סוסחור שואל שאלה, למה רבי רצה לעקור את תשעה באב שחל בשבת? אף אחד, אם חל תשעה באב בשבת נדחה ליום ראשון, אמר לא צמים. למה? מה קרה? אף אחד לא עלה לו רעיון כזה, רק רבי.
מה הרבי התייחד? שדווקא הוא עשה את זה. כותב אבני סוסחו רעיון נפלא ביותר. ברבי ביקש לעקור תשעה באב שחל להיות בשבת. אמר כיוון דאיתחי איתחי. וחכמים לא הודו לו. ונראה לפרש מדוע רבנו הקדוש דווקא הוא ביקש לעקור תשעה באב שחל להיות בשבת. דהנה אמרו בגמרא ירושלמי, אחד מבני משפחה שמת, תדאג כל המשפחה. נולד בן זכר באותה משפחה, נתרפא כל המשפחה, ידוע. והנה בתשעה באב אחר חצות, נאמר שנולד המשיח. בתשעה באב שחל להיות בשבת, רבי היה צאצא של בית דוד. מאיפה אנחנו לומדים? זה גמרא במסכת שבת דף נון וו עמוד א'. אמר רב, רבי דעתי מדוד מהפיך ודרש בזכותי דוד. רבי שבא מבית דוד כל הזמן מחפש זכויות על דוד המלך. פירוש הדבר שרבי יצא מבית דוד. כיוון שנולד המשיח ביום תשעה באב בצהריים, הרגיש רבי מעצמו שהנה נתרפא המשפחה ונולד בן דוד. הוא ביקש לעקור התענית לגמרי, הואיל ויתחי יתחי. למה הוא הרגיש? כי ברגע שנולד תינוק נתרפא כל המשפחה, מי שייך למשפחה? רבי. אז הוא הרגיש, אמר, נולד! אפשר לבטל תשעה באב, נולד משיח. עד כאן הדברים של אבני סוסחו. כאן הוא מביא עוד יסוד, רבותיי, פשוט להשתומם מהדברים שהוא אומר. שימו לב, פלא מופלא. אני רוצה לספר את הסיפור בעל פה, הזכרנו אותו לפני כמה חודשים, אבל נלך עכשיו בכיוון אחר. ידוע לכולם שרבי חי את שנותיו האחרונות בציפורי. 17 שנה חי בציפורי. רבי נפטר ביום שישי בשבוע. יום שישי, ניקח את השעה, לא שכתוב במדרש מה זה היה, אני לוקח השערה, פשוט כוח ציור. 8 בבוקר רבי נפטר. ב-10 היה לוויה. רבי נפטר בציפורי, לקחו אותו לקבורה בבית שערים. המרחק בין ציפורי לבית שערים, משהו בסביבות 30 קילומטר. 30 קילומטר ללכת, אפילו אם אתה הולך עם חמורים, זה לוקח כמה שעות טובות. וכל עם ישראל, יושבי ציפורי, פקיעין, צפת, טבריה, כולנו יודעים מה היה בשעה שרבי היה חולה. תיקח את הגמרא בקוף ג' עמוד ב', מספר את הגמרא איזה צעקות שהלך בבית המדרש בתפילות על רבי. הבן יהוידע כותב שאף אחד לא זכה לכאלה תפילות וצעקות כמו שרבי זכה. מעולם לא הרקיעו שחקים כמו שעל רבי. כך כותב הבן יהוידע. רבותיי, הוא נפטר ב-8, ניצחו הערילים את המצוקים ונשבע ארון האלוקים, לוקחים אותו לקבורה בבית שערים. ב-10 התחילו ההספדים, ב-12 גמרו, אחרי חצות נגמר. הולכים, יוצאים לדרך. המרחק 5 שעות, כולם הולכים. איך הולכים? איך הולכים? צריכים לחזור גם. איך הולכים? איך חוזרים? כל אחד לקח איתו שקית, 5 פיתות, בקבוק יין וחומוס. הלכו לדרך, אמרו מקסימום ניתקע, ניתקע בחזור, נשבות באיזשהו מקום, וזהו, נעשה שם שבת, יאכלו פיתות. נו, כל שבת אוכלים ברבורים ושלב ודגים. היו דברים מעולה, שאנשים בשבתות מסוימות נסעו לבתי חולים, עוד לפני שהיה בסר, איך קוראים להם? בסטאפשיל, והיה אטו אימודי, והיה, איך קוראים להם? יופה וישועה, והתמר. איך היה בן אדם לפני 60 שנה, נסע צריך לישוע עם אשתו היולדת, לבית חולים בלינסון על שם רבין שעוד היה חי. נו. הגעת לשם בשבת, חיכה לך שם סנדוויצ'ים, חיכה לך שם סיר צ'ון בגודל של בן אדם שיכול להיכנס בתוכו. נו, אז מה אכלת? אכלת את הכובע. זה מה שאכלת. נראית לשם, לא היה יין, ולא היה זה, מאיפה אני יודע? אחד מהמשפחה שלנו נולד בליל הסדר. מגיע לליל הסדר לבלינסון, בן פורת יוסף. מה היה לו שם? מרור, הוא אומר, כל המחלקות היה. חוץ מזה,
מה היה? מישהו מגיע, רוצה ארבע כוסות? נותנים ארבע כוסות של מים מזוקקים. מה יש לך שם? בקיצור, היום ברוך השם, אח שרדרה, אתה מגיע לשם בפסח, יש לך את הפירוט מתוק בשבט, יש לך שם. פיין. בקיצור, יצאו לשבת, יצאו עם שקית, שקית יש בתוך אוכלות, לקחו שקית עם יין, לקחו חומוס, אני יודע מה, בקבוק של תרכיז, ויוצאים לדרך, פיין, מתי יחזרו, לא יודעים. פיין, הולכים, הולכים. חמש אחרי צהריים, הוא נקבר בבית שערים, למה מתחילים לחזור? לחזור הולכים כבר יותר מהר. הולכים לחזור במקום 5 קילומטר לשעה, 6 קילומטר לשעה. הולכים מהר, מסתכלים כל רגע אחורה, הלו, השמש שוקעת, הלו, שמש, ברוך השם, השמש לא שקע, הולכים, הולכים, ברוך השם, כולם עושים כושר, הולכים. כל רגע מסתכלים אחורה, השמש לא שוקע. אומר, ירושלמי במסכת קיליים, כל המלווים שליוו את רבי, הגיעו הביתה. איפה? טבריה, ציפורי, פקיעין, צפת, כולם. עד שאחרון המלווים לא חזר הביתה, השמש לא שקע. אתם חושבים רק הגיע הביתה? אומר הירושלמי. הוא חוזר הביתה, אשתו אומרת, אוי, מה חזרת לשבת? לא הכנתי לא צ'ון ולא דגים, חשבתי אתה לא בא, רציתי להיות נושא בעול עם חברו, גם אני קניתי פיתות עם חומוס. החומוס מה קרה לך? מהר אומר, תוציא מהפריזר שני בורי, נעשה סלמון עם קצת חרדל מלמעלה, אודרוב, לתנור. מכניסים לתנור, מדליקים את האש, שמים שתי תרנגולות, שירקדו שם עם קצת גזר, פיין ברוך השם, שעה וחצי היה דליקטס, הכל מסודר. בישלו דגים, אומר הירושלמי, הכינו בשר, הלכו למקווה, טבלו, התרחצו, חזרו הביתה, לבשו בגדי שבת, הלכו לבית הכנסת. על פי חשבונם, השעה 12 בלילה. חשבון פשוט, קברו אותו בחמש, חמש שעות חזרה, זה 10, בישלו שעה וחצי, מקווה, 12, פיין, 12 בלילה. הולכים לבית הכנסת, 12 בלילה לחשבונם, השמש ככה מתחילה להראות סימנים של התעייפות, הולכת לשקוע, ניגושם חסים, מתחילים, הוי דיל השם כי טוב, כי לא ילום חסדו, יום רגולה השם, אף פעם לא התפללו מנחה ב-12 ו-10 בלילה. אירוע היסטורי, שמש זורחת, פיין, פעלים בכל הברן, גמרו ערבית, אחד בלילה, חוזרים הביתה, עושים קידוש, כל הבא, כולם מדברים, תראה מה זה, שמש לא שקע, מה זה יכול להיות? אומרת הגמרא, גמרו לאכול דגים, גמרו לאכול בשר, פתאום נשמעה קריאת הגבר. כל התרנגולים התעוררו בבת אחת. הו, אפשר להתפלל כבר, שחריס. גמרת סעודת שבת, גמרת את האבטיח, מיד הנותן לסחבי בינה, להבחין בין יום ובין לילה. אנשים נכנסו ללחץ. למה נכנסו ללחץ? היה להם ספק שמה? שמה הם חיללו שבת? ישנם מקומות בעולם שהשמש לא שוקעת. אתם יודעים שיש כאלה מקומות. איפה שמה? בסקנדינביה? נורווגיה? סן פטרבורג? לא, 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 שם איפה? שם, איפה אין שם קברי צדיקים, אין מה לחפש שם. בקיצור, רחוק רחוק. שם השמש זורחת כל היום 24 שעות ביממה. נו, אז השבת לא נכנסת? אין שם שבת? יש שם שבת. אז מתי עושים שבת? דיונים הלכתיים, מתי עושים שבת, אם כמו השעון של ארץ ישראל, כל מיני ויכוחים, לא ניכנס לסוגיה. אבל עושים שבת. יש אור, השמש לא שקעת, ואת אומר, וירב הבוקר יום השישי, לא היה ערב, לא היה בוקר, כל היום זה אור, ואת אומר, גולל אור מפני חושר, ואת אומר, איפה יש חושר? תרצים יד על העיניים, תחשוב שזה חושר, אין לך חושר, כל היום. אז איך יש שבת? שבת יש תאריך, מתי עובר היום? 24 שעות, יש. התורה היא תורת חיים ואהבת חסד, לכל דבר יש. נו, אנשים אמרו, הלכנו חזור, בישלנו, כנראה שהשמש לא שקע, מי יודע אם לא חיללנו שבת? על הבוקר, כדי שאנשים יוכלו להתפלל רגועים, יצא בת קול ואמרה, כל מי שהיה בלוויה של רבי, מזומן לחיי העולם הבא. חבר'ה, הכל בסדר, קיבלתם כרטיס VIP, מזומן לחיי העולם הבא, אומר תוספות, בלי גיהנום. גלייכין גן עדן הרן. ישר לגן עדן, מהכניסה של הרבנים. נכנסים מאחורה. פיין, ברוך השם. אף הוא כובס, אומרת הגמרא. היה כובס אחד, חבר של רבי, שהכל יום היה רגיל, הוא לא ידע שרבי נפטר.
פתאום שבת בבוקר הוא קם, שומע, מי שהיה בהלוויה של רבי, מה? רבי נפטר? וואו! קיבל כזה מנדך, קיבל חליש הסעדה, זאת אומרת, הוא נפל, באמת. יצא בת קול ואמרה, הוא כובס, מזומן לחיי העולם הבא. פיין. עד כאן הגמרא. שואל הספר בני סוסחור, תגיד לי, אומר, אף אחד בבריאה מאז בריאת העולם לא זכה ללוויה שהשמש עומדת מחכה שאחרון המלווים יחזור הביתה. הייתם פעם לוויה כזאת? שהשמש תעצור, שכל המלווים, זה לטבריה, זה לצפת, לפקיעין, ישים דגים, ישים מרק, הכל ישים, מה זה, איפה מצאת כזה לוויה? אין כזה לוויה. מה הוא זכה לזה? מה זכה רבנו הקדוש לדבר הזה? שאלת הספר בני סוסחו. ולא נמצא כן בשאר צדיקים. ולדעתי, היה זה ליושהו בסברתו דחה אבילוס תישבוב בעבור קדוש עשה שבוס וכפוידוי. השמש שילמה לו, השבת שילמה לו. מה שילמה לו השבת? אמרה השבת, אתה רבי אמרת, שכשחל תשעה באב בשבת, יותר אין תשעה באב, כיוון דאיתחי איתחי, פירוש הדבר שאתה אמרת שקדושת השבת חשובה עד כדי כך שמבטלת את עניין חורבן בית המקדש. אתה רוממת בבני הציבור את כבודו של שבס. אני אשלם לך. הגיע יום תירתו של רבינו הקדוש. השמש עמדה מלכת, אמרה השבת, מי שכל כך דאג לי כבודי, אני אשלם לו. מה התשלום שמשלם לו? משלם לו תשלום שכולם מחכים לחזור הביתה, והשבת מתחילה ברגע שכולם חזרו הביתה, אז השבת נכנסת לשום כבודו של רבי שכל כך דאג לכבודה של השבת. דברי הבני סוסחור, דברים נהדרים. רבותיי, תרשו לי להתכופף מתחת לשולי גלימתו של הבני סוסחור ולנסות לדחוף עוד רעיון. אני מקווה שהוא לא יזרוק אותי. אני רוצה לומר רעיון, אם הוא הולך על הקו הזה, מצאתי לו רעיה נפלאה, על הקו הזה פשוט כפפה ליד. אותה גמרא במסכת כתובות דף קוף ג', אותה גמרא מספרת הגמרא על הצוואה של רבי. רבי אמר מי ימלא מקומו, רבי נתן הוראות לכל דבר, רבי נתן חלק בצוואה מאוד מאוד מעניין. מה מעניין? אומרת הגמרא, אמר רבי, אחרי שאני נפטר, יש לו בקשה. תשאירו את המיטה שלי מסודרת. הוא רוצה מיטה מסודרת. פיין. דבר נוסף, הוא רוצה שהשולחן בחדר שלו יהיה עם מפה. והדבר הנוסף שהוא רוצה, יהיה לו נר דלוק על השולחן. שמעתם צוואה? חשבתי צוואה זה איך מחלקים את הדירות, איך מחלקים את החובות. יש סדר, מה ללמוד, מה לא ללמוד. צוואה של רבנו הקדוש, המיטה תהיה מסודרת, השולחן יהיה מסודר עם הפה ועליה נר. רבותיי, מה זה? מישהו מעניין אותו מה יהיה במיטה שלו אחרי 120 שנה? שיהיה מבולגן מצידו. אכפת לו מה יהיה, הוא כבר לא פה, מה אכפת לו, יהיה מפה, למה זה משנה? אומרת הגמרא, אתה יודע מה נפקא מינה? אומרת הגמרא. רבי הקדוש היה בא בכל ליל שבת חזרה הביתה. רבינו הקדוש חזר בכל יום שישי בערב הביתה. אומר שם גיליון השעת בשם ספר חסידים. הוא היה מגיע הביתה לא כמת עם תכריכים. הוא היה מגיע הביתה עם חליפה שלבש כאן בעולם הזה. היו מוזגים לו יין והיה עושה קידוש ויחולו. איך מת יכול להוציא אנשים חיים? הפשט הוא שהוא לא מת, הוא היה מת, לא מוציא אותם מדי חובה. היה חי, עושה קידוש, אומר בורא פרי הגופן, כולם מקבלים, שותה, אוכל ולא מת. ביום ראשון היה חוזר חזרה. יום אחד אומרת הגמרא, דווקא הגיע שכנה, דווקא על הדלת, אמר, תראה רבי, התחילה לדבר. אמרה לו השפחה, אמרה, ששש, מה, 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 מה,
אומר, רבי פה, אל תעשי רעש. הוא לומד, אל תפריעי לו ללמוד. מה, מה, מה? רבי פה, איזה רבי פה? הייתי השבוע בציון שלו. הייתי השבוע, הייתי צריך ישועה לב... מה? הוא לומד, אל תפריעי לו. רבי שמע שהשפחה אמרה את זה, מאותו שבת, לא חזר יותר. עד כאן דברי הגמרא, כתובות דף קוף ג'. בספר התרה למלך, של הגאון רב אברום פעם, הוא שואל שאלה עצומה על דברי הגמרא הזאת. תסביר לי, הוא אומר, בכל שבת כל עם ישראל יושב ליד השולחן, מה הוא שר? מאין עולם הבא, מאין עולם הבא. שבת זה מאין עולם הבא. אני לא יודע אם זה מאין עולם הבא ממש, זה תלוי מה אתה עושה בשבת. יש אנשים שמתוך 25 שעות של שבת, 19 שעות הם יושנים. אז זה לא מעין עולם הבא, זה מעניין הקבר. בעולם הבא רק לומדים. אין שם שום דבר, אין פרסומות, אין שם שיחות נפש. רק לומדים, בשבת לומדים. שבת, אתה אומר, מעין עולם הבא, שבת, אתה חושב. לומדים, אומר הבן איש חי, כל דקה שווה. 1,000 דקות, כל שעה 1,000 שעות, כל לחמניה 1,000 לחמניות. הכל פי 1,000 במפורציה. שבת! מאין עולם הבא, ברוך השם. מאין עולם הבא, שבת, מאין עולם הבא. שואל רב אברום פעם, אומר, אני לא מבין. בשביל מה הוא בא לפה? בשביל מה הרבי בא לפה? אתה אומר שהשבת היא מאין עולם הבא. מאיפה הוא בא? הוא בא מעולם הבא. אני לא מבין, אז מה אתה שר? אתה אומר בדיחות. אתה בא, אתה אומר לי מאין עולם הבא, אומר לך רבי, איזה מאין עולם הבא? מה אתה מדבר מאין עולם הבא? העולם הבא הוא מאין השבת. הראיה שרבי עזב את עולם הבא וירד למטה כדי להיות כאן בעולם הזה עם השבת. אז תחליט, אז השבת היא מן עולם הבא, או עולם הבא הוא מן השבת. בא רבינו הקדוש ואומר לנו, רבותיי, רבותיי, תדעי מה זה השבת. אתם יודעים מה זה השבת? אני יודע מה זה שבת. אומר היערות והשבת, אתה עם הקדוש ברוך הוא מאור עם זה בזה. בשבת אתה מחובק עם הקדוש ברוך הוא. בשבת אתה נמצא איתו כל הזמן. אומר היערות ואש, אתה נמצא בשבת איתו, זה יותר מבית המקדש. אומר לנו רבי, אני נמצא בעולם הבא, אבל חיבור עם הקדוש ברוך הוא יש כאן יותר בשבת מאשר שם. אומר רבי לקדוש ברוך הוא, תן לי רשות לרדת. נתן לו רשות לרדת. שואל הבן יהוידע, למה אף אחד לא ביקש את זה? למה אף אחד לא קיבל? יכול להיות שעוד 50 ביקשו ולא קיבלו אישור. שואל הבן יהודע, למה דווקא רבי קיבל אישור לרדת? אומר הבן יהודע, אתה יודע למה? בגלל התפילות שהתפללו ישראל שהוא לא ימות. התפילות האלה שהתפללו שהוא לא ימות, נאגרו אצל הקדוש ברוך הוא. עם ישראל אומרים, השפעות הרוחניות שקיבלנו מרבי הולכים להסתלק. הם בחרו בדמעות שליש. תשאיר אותו פה. אמר הקדוש ברוך הוא, להשאיר אותו אי אפשר. אי אפשר. ניצחו הרעילים את המצוקים. אי אפשר. אבל דבר אחד אני יכול לאפשר. שבכל שבת הוא ירד למטה. ואת השפעות שהוא השפיע עליכם בחיי חיותו, הוא ישפיע עליכם בשבת. לכן הקדוש ברוך הוא נתן רק לו לרדת. אומר רבן יהודה, למה? בגלל התפילות שהתפללו עם ישראל כשהוא היה חולה. רבינו הקדוש לימד אותנו ששבת קודש כאן הוא לא מעין עולם הבא. עולם הבא הוא מעין השבת. באה שבת כזאת, שבת כזאת נפלאה של תשעה באב. תשעה באב, איך אתה יכול לאכול? שואל רבי איזיק שר, סעודת שלמה. אומר לנו יערות דבש, מה זה? אתה עם הקדוש ברוך הוא, המשכן אצלך בבית. רבותיי, שמעתם פעם, מגיע אליך מלאך, הוא בא אליך, אתה אומר לו, אדוני, לך מפה. מישהו בא אליו מלאך, אומר, לך מפה. בדרך כלל מלאכים אומרים לבני אדם, לך מפה. מגיע השבת קודש, מלווים אותך שתי מלאכים הביתה. אתה אומר, או, שלום לכם, מה שלומכם? שלום עליכם. בויחם לשולוים, איזה טוב שאתם באים. תנו לי ברכה. ברכו לי לשולוי. נתת ברכה, איך אתה אומר להם אחרי זה? לכו הביתה. צאו מפה.
בא, תן ברכה, אומר, בבקשה, כנסו, שבו! שערו עד מוצאי שבת! תסכם לשון, בבקשה, לכו, לכו, לכו מפה! עשו עכשיו הקלה, ראיתי בכמה סידורים, לא כותבים תסכם לשון. בצסכם, כשתחליטו ללכת, אתם יכולים. שיפרו, בצסכם, בצסכם, בצסכם לשון. שואל הרב פינקוס, כבר מגיעים מלאכים, אתה אומר, לכו! בטח לכו. אני עם הקדוש ברוך הוא עכשיו. כל השבוע אתם המלאכים איתו. בשבת אני איתו. באתם. תודה רבה. בואכם לשלום. תודה רבה שבאתם. תנו ברכה. עכשיו אני עם הקדוש ברוך הוא. אני מאורים כחיבס איש ואישתוי. אני מחובק עם הקדוש ברוך הוא. מלאכים לכו, אל תפריעו לי. אל תפריעו לי עכשיו. אני עם הקדוש ברוך הוא. מגיע השבת הזאת. אומר הספר אמרי נויאם. שבת של תשע בוב. אתה יודע מה זה שבת של תשע בוב? כתוב בפסוק, כל רוטפיה השיגוה בין המצרים. אומרת לנו הגמרא, כל המענג את השבת, נותנים לו נחלה בלי מצרים. אין בין המצרים בימים האלה. אוי בין המצרים. בימים האלה כולנו דבוקים בקדוש ברוך הוא. מאיפה אנחנו יודעים שאנחנו מאוד רוצים את הקדוש ברוך הוא? יש רק דרך אחת. אומר לנו הכתוב, המאחרים לצאת מן השבת וממהרים לבוא. מאיפה אתה יודע אם אתה רוצה את הדבר או לא? כשאתה נמצא באוכל, כשאתה נמצא בחוג המשפחה, כשאתה נמצא אצל מישהו אחר זה לא נעים, מביאים לך לאכול, אומרים, אתה רוצה עוד חתיכה? אומר לה, צבעתי. לא באמת, אני כל כך מלא, לא יכול. אם היית יכול והיה נכבה האור, היית גומר את כל הצלחת. מה יכול לעשות שהאור עובד? ואתה שואל, תגיד, מתי זה נכבה? אומר, לא, עוד שעה וחצי. נבוא הביתה, נאכל סנדוויץ'. אם אתה רוצה עוד, אתה לא מתבייש, אתה אומר, שים על השולחן. מאיפה אני יודע שאתה רוצה להיות מחובר לשבת? מאיפה אני יודע שאתה רוצה את השבת? מה הדרך? אומר לנו הפסוק, המאחרים לצאת. השבת יוצאת 8:20, בוא נראה מתי אתה מוציא אותה. יש כאלה, 8:20 הם כבר בהבדלה. לא מהירים, בהבדלה. הם לקחו כבר את הסיגריה ביום שישי לבית כנסת, שמו על הגג. עם הגפרורים. רק עובר חצי מטוס. כבר נראה להם כל הכוכבים בחוץ. ישר על... כבר. ציגרטה של הגיהנום, על ההתחלה. שבת נכנסת? חרקות ברבי עקיבא, עד 6 דקות לפני שהכוכבים. חרקות בין האנשים. מה קרה? מה יש למהר? עד שהשמש לא בפנים הים בתוכו, לא נכנס מבחינתו. מאיפה אתה יודע? הוא נוסע לכיוון הים, הוא יראה. מה אתה נוסע כמו מטורף 20 דקות אחרי הצפצוף? מה? הוא לא ממהר לשום מקום. הממהרים לצאת מן השבת, תוציא אחר רבנו תם. וממהרים לבוא שעה לפני זה. תבוא לבית הכנסת, תגיד 2 מקרא ואחד תרגום. רמב"ן, רש"י, הלכות שבת. תראה לקדוש ברוך הוא כמה אתה אוהב את השבת. אם ישראל משמרים שבת אחת, אומר המדרש בן דוד בא. באה השבת זאת של כל רוטפיה השיגוה בין המצרים. כל המענג את השבת נותנים לו נחלה בלי מצרים. נקבל את השבת קודם, נקבל על עצמנו ללמוד הלכות שבת, ונזכה בקרוב ממש לביאת גואל צדק ומהרה בימינו אמן.